תמונת היום שלנו היא אבי גבאי, שברעיון לציוננוס הבהיר שהוא אינו מתכוון לפנות יישובים. מה, לפנות יישובים? למה לפנות יישובים? לא מפנים יישובים. ובפירוש יש לנו פה מתמודד שעוקף את לפיד מימין. כרגע הוא גם עוקף כנראה גם את נתניהו מימין. מה שהופך את מפלגת העבודה, מחזיר אותה לימים הטובים של אחדות העבודה, ואולי באמת קולות הגאולה. מה שהופך את כל המועמדים מסביב לנתניהו, לניסיון להיות תואמי נתניהו. ואני שואל, אם כולם מנסים להיות כמו נתניהו, למה לא לבחור במקור? ארי, תסביר לי, זה טוב. תראה, אני מבין מה המגמה. ברור. הוא מבקש להביא מצביעי ימין. אבל השמאל, אתם תמשיכו להצביע לו. כאילו, אתם יודעים שעובדים עלינו. לא, תשמע, ברור. איזה שאלה, מה זאת אומרת? הוא הראשון שימכור את ירושלים. אני אומר לך, גבאי יחנק את ירושלים, תקשיב. אנחנו בתיאטרון בובות. מה זה משנה מי אומר? השאלה איפה אומר. אתה מבין? בשאלה באיזה נסיבות אומר. ולמי אומר? זה מה שיותר חשוב. אל תדאג, זה הכל יועץ תקשורת שאומר לו לעשות משהו. אבל דרך אגב. בטח שהוא לא יפנה יישובים, רק הימין מפנה יישובים. תודה. הופה, הייתה פה סטירה. לא, לא סתם, נתניהו תמך בפינוי יישובים. בואו, נתניהו הצביע בעד פינוי יישובים. יישובי גוש קטיף זה נתניהו פינה. אבל הוא התנגד אחר כך, בואו... משולה הייתה מפלגת העבודה לסופר, שיש בו גם ירקות, גם מוצרי טואלטיקה, וגם טרקטורונים. כן. הרי יש להם באמת מין אוסף כזה של אנשים, חלקם אפילו לא ממפלגת העבודה, יש את כל הרדיקלים הסוציאליסטים, חלק סוציופטים, ויש להם כל מיני... לא, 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 בלי שמות, בלי שמות. ויש להם איזה מישהו שעד לפני יומיים היה בכולנו, בכחלון, שזה כאילו עלק מפלגה וזה, ועכשיו הוא זה, ואז אתמול הוא היה ככה, ומחר הוא היה ככה, הוא לא מפלגת העבודה, אוקיי? אתם זוכרים את חמיצנה? כן. היה מאמינים בחמיצנה? כן. ואז קראו זה, מי זה חמיצנה לעזאזל? אתם יודעים כמה אנשים עמדו בראשות מפלגת העבודה שהם לא, לא היו קשורים אליה כל כך? אז זהו, אני... זה יהיה, תסביר לי, אתה הרי מבין בעניינים האלה, אתה מתפרנס לפעמים מהעניינים האלה. בטח. עזור לנו להבין מה קורה פה. בוא, אם נסביר... רגע, שנייה, אני אוסיף עוד משהו. רק לפני חודשיים אמר אותו גבאי שהוא ייבש את היישובים מחוץ לגדר. אם תעשה היום סקר, תשים את התמונה של גבאי בקרב הציבור הישראלי, אף אחד לא יודע מי זה. אנחנו בפוליטיקה, כולם מכירים אותו. די. תקשיב שנייה, לא יודעים. הוא שחקן, הוא כאילו כולם בשכונות האלה, כולם מכירים. הוא חייב שאנחנו נדבר עליו. הוא חייב שבערוץ 2 ידברו עליו. זה שיטה מעולה, עזוב את האידיאולוגיה. ביבי עושה סדר יום, תוקף את המפכ"ל, אוהבים את זה, לא אוהבים את זה. כולם מדברים על ביבי, כולם... הוא כלום. אין יותר מזה. אל תשכח עוד דבר אחד. יותר מזה. יש עכשיו מושב כנסת, הוא לא בכנסת. הוא חייב לקבוע את הסדר יום, כי הוא מנהיג מפלגת העבודה. זה יותר מזה, זה לא רק שהוא לא מוכר. בעצם שאנחנו מתייחסים אליו, הוא כן יישב עם הערבים, הוא לא יפנה התנחלויות. תגידו, מישהו פה חושב שבכלל הוא יהיה ראש ממשלה? שהוא בכלל מכריז את כל ההכרזות האלה? אני למדתי דבר אחד. וככה אנחנו נופלים בפה שלו. אני למדתי never say never. אני, אם היית אומר לי בשנת 99 שאריק שרון יהיה ראש ממשלה, או שאהוד אולמרט יהיה ראש ממשלה, הייתי אומר לך... שני מהימין אבל, לא מהשמאל. לא קשור, הייתי אומר לך, שמעון!